בוקר טוב ומבורך לכולם. בוקר טוב ומבורך. כולם בסדר, מהיין או ראש בעיה? נכנס יין, יצא אדם חדש. הוא ככה, הוא ככה. אני מקווה שפה אנשים בסדר, לא עוד, לא מתמור, היה נגמר. אני מקווה. אם ירצה השם. הרבה אנשים אומרים, בעזרת השם, אם ירצה השם, ואם ירצה השם, בעזרת השם. הם מתכוונים מהלב בעזרת השם, או עושה ככה, זה כמו זה פתגם כזה, בוקר טוב והולכים. אז ריבונו של עולם אומר, כל מי שאומר בעזרת השם, או שיגיד באמת בעזרת השם, או שלא יגיד. אם הוא אומר בכל הלב, בעזרת השם, בעזרת השם, שהשם יעזור לי להצליח בכל. הוא אומר, בעזרת השם. אז השם נפגע ממנו, כמו שאתה אומר, שבוקר טוב. מה אתה אומר לבוקר טוב ככה? אני אגיד לי בכלל, טוב טוב. ככה, אני יודע שאתה לא רוצה אותי, אם אתה לא אומר לבוקר טוב, אתה לא אומר לבוקר טוב, אני יודע שאתה אולי חולה, אולי לא שומע טוב, אולי לא יהיה טוב, אולי חשבת שאני איזה עץ, אבל כשאתה אומר לבוקר טוב, אז אתה כאילו... כאילו, מזלזל בן אדם. אז הוא אומרים, יש כאלה אומרים שהשם יעזור, ואם ירצה השם, כל הדברים האלה צריכים להגיד אותם, מה זה אם ירצה השם, השם רוצה כל הזמן. האם ירצה השם, אם ירצה, אם אתה תרצה השם, מה זה לא רוצה? אתה הבעיה, לא הוא הבעיה. בורא עולם אין לו בעיה עם אף אחד. אנחנו הבעיה עם הקדוש ברוך הוא. אבל לא, אין בעיה איתנו, הוא רוצה שאנחנו נהיה בני אדם, טובים. אנחנו בעיה שלנו, קשה לנו לקבל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה. למרות, כמו אבא עכשיו מחנך את הבן שלו ואימא. הילד רואה שאבא ואימא נציקים לו, מפריעים לו, אוף, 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 אוף. נמאסתי מההורים האלה. אבל אבא ואימא רוצים את טוב הטוב, והוא לא מבין. זה אותו דבר, כמו כל עם ישראל, שהקדוש רוצה את טוב הטעם, והם, אוף, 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 תעזוב אותם. אבל אתם עומדכם לפועל בתוך בור, איי, ואתה הולך, עזוב אותנו, עזוב אותנו. אז זה הקדוש ברוך הוא. אז הוא תמיד רוצה לעזור, אף פעם הוא לא אומר, לא רוצה לעזור, הוא תמיד עוזר. אנחנו נקלי לקבל את העזר או לקבל את העזר? תלוי בנו, אנחנו הגי, אנחנו הכל בידיים שלנו. הכל בידי אדם. עוז משפעת, התקררות זה, גם זה תלוי באדם גם כן. שיוצא מחום לקור, אחרי כדי את... זה מהקדוש ברוך הוא. אז כל המחלות מהקדוש ברוך הוא, חוץ מצינת פחים, חום וקור. כי זה אתה אחרי על זה. הולך לך, שמע, חכה, אדוני, אל תצא. אתה עכשיו, היית במקרחת חמה, או בית חם, מזגן חם, ואתה יוצא בחוץ. חכה, חכה, תצא. הוא לא אומר לך, אז אתה תשלוט בזה. אבל דברים שהם מוזרים, לא מחום וקור, זה מהאדם, זה מהקדוש ברוך הוא. גם כדי לחנך אותך, כדי שתבוא אליו. אז אם אדם אומר, ירצה השם, אז הקדוש ברוך הוא מראש אומר לו, אני לא רוצה. לא עזור כלום, כי אמרת, אם אני ארצה, מה זה אני ארצה? האם הקדוש ברוך הוא עושה משהו שלילי בעולם? האם הקדוש ברוך הוא עושה משהו רע לבני אדם בעולם הזה? יש לו חוקים משלו. הולכים לפי החוקים, אתה מלך. לא תלך לפי החוקים, תהיה עבד. וגם לא עבד לא תהיה בסופו של דבר. אז יש עכשיו במצב של העולם כולו שקיים כדור הארץ נלחם להוציא את הרוע ממנו, להקיא את הרוע ממנו ועכשיו גם השמיים, לא עכשיו, השמיים גם מתערבים כוכבי השמיים גם מתערבים לפרק את הרוע שבכדור הארץ, זה מפריע להם בשמיים, בעולם וגם הקדוש ברוך הוא, ושווי השמיים, והצדיקים, והמלאכים, כל הצבאות השם בשמיים, רוצים לפרק את כדור הארץ, את הרוע, לעשות את הרוע ממנו. ומצליחים, עובדים. אז בורא עולם עובר ממדינה למדינה, בכל מדינה בעולם, או ארץ, יש בה טובים, יש בה רעים. לא, אז לא זאת היהודים בצד. יש בה
עם ישראל לא טוב בעולם וכל העולם לא טוב. אבל יהודים, כוח טהרה וקדושה, אבל כל העולם נגדו. מיליארד משווק בעולם, כמה שיהודים? 100 מיליון, 30, 20, לא יודעים כמה, אולי 100, אולי 200, מי יודע, לא ספרו אותם. גם ספירו לא יודע איפה נמצאים, אולי כן, אולי לא. לא משנה, נגיד, 7 מיליארד גויים בעולם. יש 7 מיליארד, 6.5 מיליארד. 7 מיליארד, לא משנה כמה שיש. כמה יהודים יש? כל הכוח של היהודים זה כמו כל 7 מיליארד גויים בעולם. זה התומה וזה התארה. התארה כמה קטנה יש. אבל הור, והם מקבל את החושב בכל מצב. אז עכשיו בשמיים ובארץ וכדור הארץ, כל העולם רוצים להוציא את הרוע מהעולם. בסוריה למשל, בור העולם הוציא את העוקץ משם, של הסגינה, של האכזריות, של הרוע, פרק אותו. הם שם מגובשים, אגודה אחת, שהרוע הכי קשה בעולם. נלחמים ביניהם, אסד שליח השם, כולם יודעים, מתנת אל, הוא מפרק בתוך סוריה. טורקיה בדרך, ועוד אותו, כרגע עוד טורקיה גם כן תתלקח, הם סוריאנט, והוא בתוך עצמם. בור העולם רק בשלבים, בשלבים. הוא לא ממהר, למה הוא לא ממהר? כדי לא להפריע לעם ישראל. תקשיבו טוב, לא, זה לא סתם דיבורים. אפילו שאתם קצת שיקורים מאתמול, אבל... נכנס עין יצא סוד. אני לא שתתי מספיק, אני לא יכול לצאת סודות. אבל בלי יעני אני גם מוציא סודות. הסוריה עכשיו זה המקום, מוקד אחד הגדולים בעולם כולו של פצצות אטום בתוך עצמם. אין להם פצצות אטום, אבל יש להם, היו ברוע קשה מאוד. בואו להם מפרק את סוריה ביניהם, מפחלה ביניהם, והטוב של סוריה מנצחים את הרעש בסוריה. זה התוכנית. היה במצרים, מצרים כאילו בלי רגליים, צולעת, מצרים מתה. רבים ביניהם, אין משהו, אין חוד או משהו שעשה איזה משהו, אין, הכל מפורק, אין מנהיגות, הכל התפרק. אז בורא העולם עובר ממדינה למדינה לפרק כדי שהעם ישראל, שכתוב שיהיה אלפי גויים מעבדות, כל יהודי ויהודי, כל יהודי יהיה לאלפי פועלים, ככה יהיה. ככה יהיה בדיוק, אבל הם לא שיהיו חלק הבית שלו פה חכו, יש בו כאילו דיר עזים או דיר כבשים. היו מפוזרים בו, הם מעבדות עם ישראל. כל היהודים ילמדו תורה. לא מסכימים. עזוב, מה נעשה מחשבים, עזוב, מה מכונית, די מה התורה הזאת. הקדוש ברוך הוא אומר להם, מחשבים, אני אגמור לכם עם הלוויינים. מכוניות, אני אסתום לכם את כל התחנות דלק בעולם. אביא לכם גמלים וחמורים וכבשים. מלאה וגמל. שב בבית, שמע גמל וסוס, שב בבית. אז ילכו ברגל לירושלים. אני אומר לכם, זו התוכנית של בורא עולם, אני יודע בדיוק את התוכניות. ב-100% זאת שהם בתשע. כרגע מכוניות קונים, מכונים מפעלים. פתאום, איך שפתאום עם אחד גדול מכוניות, עם אחד הכל, פתאום נגמר הכל. לא שנים ייגמר, פיפ, נגמר. הדלק יעלה עוד, אז יעלה עוד, ויהיה בלגן, והפרעות, ומשיח המדי יתגלה, ואנשים יחזרו בתשובה כולם, ויהיה הכל טהרה וקדושה, לא יהיה בתי חולים, לא יהיה חולים, לא יהיה כלום, לא ימותו אנשים לעולם. אז נשמע עזוב, נשמע לא, איך זה יכול להיות, מה מדבר? הכל כתוב זה, לא, זה הכל כתוב בצורים הקדושים, הכל כתוב זה. אז אם אדם לא מבין שעכשיו זה מפרק הקדוש ברוך הוא את הרוע שבעולם, אז מה מבין? לאכול ולישון? זה גם כבש אוכל ולישון. אז הקדוש ברוך הוא מפרק את המדינות האלה כדי לפרק את הרוע בעולם. גם את האטום, גם הכל לפרק. יש להבין, זה לא שנים, עוד פעם, זה לא... אז עכשיו יש מתח גדול מאוד באיראן, סוריה, לבנון, עזה, חמאס. דיברנו על זה לפני כמה חודשים. עכשיו הם משולחים, איראן שולח שליח שלו לסוריה. היה להם מדבר עכשיו בסוריה בלגן. ולבנון, וכל מיני דברים צריכים להתגבש ולעשות... להפריע לעם ישראל, אבל החמאס גם נגד איראן, אומר מה, ישלחו טילים מהארץ, יפלו גם בעזה. מה, עזה מחוץ לים? היא בקפריסין? חס ושלום. אז יש תוכניות, כל מיני תוכניות שיש. ואנחנו
יש צהל במתח גדול מאוד, מי שלא יודע. ואנחנו מחכים שבורא עולם ייתן את ההוראה, או הוראה שנגד בטבע בעולם, שבאיראן נתפרק הכל, לא יצטרך שום דבר. אמן. שבא לה הכל באדמה, והוא יכול לעשות בורא עולם דברים, אין לו שום בעיה לעשות את זה. אם הוא לא... זה נשמע כאילו אנחנו אומרים איזה בדיחה עכשיו. בורא עולם יכול, איך שעשה ביפן, יכול לעשות גם בפרס, באיראן, אין לו שום בעיה כלום. אמן. צריך תפילה של עם ישראל. באמריקאים יש להם תוכניות להפציץ את איראן, גם שהנשיא אמריקה יגיד מה שהוא יגיד, ואמר ככה ואמר ככה, מי יודע את האמת? אתם יודעים את האמת? מה העיתונאים שאומרים את האמת? אתה יכול לדבר בשקט מה שהוא עושה, מה שהוא רוצה. גם לעולם כולו פחדים מהאיראנים, כי אין שליטה שם, יש להם מספיק בקוריאה שם, שמסוכן מאוד. אז הקדוש ברוך הוא... הקדוש ברוך הוא, תן בליבם של הנשיא אמריקה שיפעל באיראן ישירות. יעזוב את צבא הגנה לישראל בשקט. זה לא נגמר באיראן, זה לא נגמר עוד שנתיים, שנה, חודשיים, יום, יומיים, אולי כל רגע יכול לקרות משהו, מי יודע. אבל כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל עושה טובת עם ישראל. מפרק את המדינות בעולם כולו, ואיך את הרוע בעולם. בעם ישראל מצפה מהם שיתפללו ויחזור בתשובה שלמה כולם, תיקון המידות ואהבה ושלום. וגם ככה, גם ככה, כולם נמאס להם לחיות בחיים האלה, הכאבים והעצב והכסף, ועודפים אחרי הכסף, ועודפים אחרי המחלות, ועודפים אחרי המחלות, ועודפים כל היום, כל היום. ואין מנוחה בכלל. אין מנוחה, כל היום. אפילו שהוא יושב ונלחם עם עצמו בשם. עבור לנוח, לא יכול לנוח. רק שבת, הקדוש ברוך הוא שבת, אני שנוח אנשים. יהודים שאנחנו. זה המצב בעולם. ימשיך הקדוש ברוך הוא לפרק את הכלכלה בעולם רגיל. ימשיך הקדוש ברוך הוא לגמור את הכסף של היהודים בכל העולם שיבואו לארץ. לא הבאתי להם כי בחרו את הכסף ולא את בורא העולם. אמר להם הקדוש ברוך הוא בוחר את הכסף ולא אותי, אני אגמור לכם את הכסף. אדמת הקודש לא שווה? עם ישראל תורה ומצוות ירושלים, ארץ ישראל לא בסדר, אירופה ואמריקה יותר טוב, בסדר. אני אגמור לכם כל הכסף שיש שם, ותחליטו, ואתם הולכים, מי אתם הולכים? מנין תלכו, כשאדם אין לו כסף ולא מבקש לך, איפה הוא הולך? לאבא שלו, לאמא שלו, אמא, אבא, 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 תני לי מיטה לישון, תני לי מה שבאת להם. אז גם שם אותו דבר, מדינת ישראל זה אבא ואמא של כל היהודים בעולם, והברכה בארץ ישראל. והכל בארץ ישראל. וארץ ישראל, מדינת ישראל, היא המדינה הכי עשירה בעולם. בגשמיות, ברוחניות, בכל. מה שר האוצר יודע כמה כסף יש בישראל? הוא לא יודע. הוא יודע מספרים, אבל הוא יודע מה הברכה שיש שם. ארץ ישראל זה מקור הברכה של כל העולם. שהאמריקאים אלה גם מיליארד של מיליארדים של טריליונים, יודע מה שיש שם. בישראל יש ברכה שזו נגמרת לעולם. יש ברכה בארץ ישראל של כסף. המדינה פוחדים להוציא הרבה כסף. פוחדים, עושים שום כסף לשעת בעיה, שלא תהיה שום בעיה. יש פרנסה לכל עם ישראל. יש פרנסה גם ל-100 מיליון יהודים שיבואו, יש פרנסה לכולם. לא חסר פרנסה בארץ ישראל, יש עבודה לכולם. בורא עולם מסדר פרנסה לכולם, תלוי בבן אדם שרוצה להביח יותר או פחות, או שרוצה להביח, תלוי בו הוא. אבל פרנסה יש לכולם. אמרנו, יש אדם נותן מעשר דוגמה, אומר הקדוש ברוך הוא מעשרים כדי להתעשר. גם הגנה, גם צדקה מצילה ממוות, וגם מציל בן אדם, השם מציל אותו. מה זה, צדקה מצילה, מה זה מצילה? מצילה אנשים מחיות, אלא לאכול, לשתות. אם הם אוכלים ושותים נזקקים, אז הם חיים, מציל להם את החיים. אז הם מציל, מידה כנגד מידה, אתה מציל את החיים. ואם אתה נותן לתורה, תורה זה הדבר הרוחני של הצלת עם ישראל. זה הנזקקים, זה בחום ואוכלים אוכל שאתה להם לאכול. בצד הרוחני, מחזיק תורה בעם ישראל, תפילות ותורה בעם ישראל הברכים, או תורה, ישיבות, זה חלק הרוחני, שמגן על עם ישראל בחיים, בנשמה וברוח. כי היהודי מורכב מגוף, בשר ודם, וגם רוח ונשמה. הרוח ונשמה זה התורה ולימוד התורה, והמצוות, והגוף. זה אוכל וחי, גם עובד פיזית, אבל גם אוכל וחי. אתה נותן נזקקים, זה כן מצוין.
אתה נותן גם מזקקים שלא צריכים ללמוד תורה, לא בשביל להדיר תורה בישראל, להגדיל תורה בעם ישראל, שיהיה תורה בעם ישראל. אנשים לא מבינים מה זה תורה, חושבים תורה מה הוא יושב כל היום על כיסאות, שתלמוד למקום שלומדים תורה, לא שהם ישנים בישיבה, או בכולל, ישנים כל היום מקבלים, זה אסור. זה חוטאים ומחטאים. הם ממילא מה לעשות, משתממים, מקבלים מלגה כלשהי, זה שבברכה המלגה הזאת. כי הם מחיים את עם ישראל, לא יודעים איזה, הם מחיים את עם ישראל. אבל אם הם עושים את זה, לוקחים את הכסף הזה בשביל לעשות עסקים, לא יצא להם כלום. אז אם אדם תורם לישיבות ולאברכים ולמקוואות ודברים כאלה, שקדושה וטהרה, מחיה את עם ישראל בעניין הרוחני והנשמה. אתם נזקקים לאכול, אוכל, מחיה להם את הגוף. הצדקה באה גם לזה וגם לזה. הבנת איך זה עובד? ככה זה עובד אצל הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, בחנון לי בזאת, מה סתם אומר את זה, בורא עולם? מה סתם, מה הוא לוקח סיכונים? הקדוש ברוך הוא ישראל? תבחנו אותי, מה? דבר אחד שאמר, בחנון לי בזאת, אף ורף, כל דבר אומר, אתה השם, וזה אומר לכם, בבקשה. ראש בראש איתי, תתנו ותראו כך תקבלו. אבל מה הבעיה אצל היהודים? רוצים עכשיו לקבל. זה א', ב', רוצים עכשיו, נותנו עכשיו, נו, מה קורה? לא הולך להם, נו, מה קורה, הקדוש ברוך הוא, מה? מרגיזים אותו. רגע, אל תדאג, נתת, השם יוצא בבנק, הבנק הכי טוב בעולם זה הקדוש ברוך הוא. בנק הפועלים, לאומי, כל הבנקים בסדר, זה בנקים טובים. אם יש ריבית לטובתך זה טוב, אם לוקח ריבית זה לא טוב. אבל הקדוש ברוך הוא לא לוקח לא ריבית ולא כלום, נותן לך חיים בכסף הזה. נותן לך חיים, חיים. מחיות. אז בורא עולם, שתרמת, את הצדקה, מעשה, לא משנה מה עשית. בשמיים נרשם. לא קיבלת עכשיו תמורה החודש הזה, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא לא תחל ליפול. אל תפסיק. אז הקדוש ברוך הוא, זה בית. וג' אדם נותן דוגמה מעשר, ובשמיים פותחים לו את הלב שלו. מה עשה כל החודש? קיבל דוגמה 5,000 שקל. 50% מחודש זה גנב ורימה וישן באמצע עבודה. אומר לו, לא, זה לא נשאר. זה לא שייך, נשאר 2,500 שקל, עבד בהם נקי. מ-2,500 כמה הוא נותן? דוגמה עשינו, נותן מ-5,500 שקל דוגמה. הורידו לו כבר מ-500 שקל על 250. עושים לו בירור, בסוף יוצא שאתה רק 100 שקל נקי. מקבל של 100 שקל. נתתי תרומה. איך זה יכול להיות? אבל יהיה כיף וכפליים ויהיה. ככה הקדוש ברוך הוא עובד, מישהו לא יודע. מה, ירמו אותי, את הרמאים לעשות כסף על חשבונו? מי איך זה יכול להיות? אנשים יגנבו וירמו אותנו לו מעשר, וככה הקדוש ברוך הוא בבקשה. מעשר, אני נותן מעשר. אני נותן תרומות, הכל זה תרומות וגניבות. למי מחזיר הקדוש ברוך הוא את התרומות? לזה שגנבו ממנו. וזה שנתן לי, יקבל לפי מה שעבד. אז אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא כמה עובד. גם בזה מתעסק. למה עשו עבודה קשה? למה? תשיחו בעבודות, במקום כל הצרות האלה, לכו ישר. שעבדת ב-10,000 שקל בחודש, 5,000, נקי את האור, זה נקי, בשביל מה אומר לכם בשנה לעבוד? אין להם עבודה מספיק. אני אומר לכם, פותחים את הלב של האדם, מגיע לעבוד דוגמה ב-8 שעות ביום דוגמה, ורואים, עבד 4 שעות, אם לא יהיה לעבודה באותו מקום, בסדר, אין בעיה, אין בעיה, הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק את אותו יום. לא היה לו עבודה, השתעמם, אמר, אבל אמר למנהל, אמר פה, אין עבודה, אין מה לעשות, אני צריך, מה לעשות, טוב, תנוח עד שיקרה לך, אין בעיה בזה. הבעיה כשבעל הבית או מי שמשנה, חברה, לא משנה, ממשלה, איפה הוא עובד. יש לו 8 שעות שלו, 9 שעות של עבודה, והוא באמצע חצי מהיום הזה הוא לא עובד. זה בשכיר, עצמאי למשל עובד באיזה מקום, מרמה את האנשים בכסף. קודם לקחת 400, לוקח 600, קודם לקחת בניין כזה, אומר לו 100,000 שקל בניין, עושה בניין עקום, עושה דברים עקומים בבניין, מרמה אותו. ואחר נותן לו מעשר, נותן מעשר 10,000 שקל ו-100,000 שקל, דוגמה, זה לא ככה בדיוק החישוב של עצמאים. נותן ככה דוגמה. אז לפי 10,000 שקל לנותן, אז בורא עולם בודק מה עבד, מה נקי נתן. רק 2,000. 2,000? קבל 200. דוגמה. אני לא עושה חישוב עכשיו כמו בבנק. זה כללית, שנבין את הרעיון. אז בורא עולם, הרבה אנשים מתלוננים, נותנים מעשר, נותנים מעשר, למה לא מרוויחים? אז בורא עולם אומר להם, בורק תיקח אותו, אני אעשה לך חשבון איתו, בורק. ת,
תיקח בודק בלי רשות, הוא גנב אותו למטה, אז הוא לך את החשבון בסופו של... אבל אני צריך לקחת מלאכים שעובדים, וצדיקים בשמיים, אני צריך לעשות לך עבודה, אני נותן לעבודה, אני... מה אני אומר? אתה מצוס סתם מלאכים בשמיים, סתם לטריח שמיים, אתה עושה עבונות לך עקום, אני צריך להביא שמיים, אני לא יכול לעבוד עקום כמוכם, אני צריך לתקן את העולם. אז אנשים משלמים כסף, גם משלם מלאכים בשמיים, וגם הצדיקים, לא פיזי. אז מי האנשים הכוונה? מטריחים שמיים. שנבין איך זה עובד בדיוק ככה. אבל קשה להסביר את זה, אולי כי הבינו, אולי הבינו, אבל זה יעבוד ליד בתוך המחשבה. זאת אומרת, אדם שעובד צריך לעבוד העבודה שלו בשעת הפך תוך הלחם, באיזה אצבעות. וכשהוא מתקדם ככה באיזה אצבעות, יש לו יסוד חזק, לעולם לא יפול. ותמיד יהיה לו פרנסה, ותמיד יהיה לו כסף, ותמיד יצליח. אבל אם הוא יעשה חשבון אחרים כסף, ירמה את העולם, גם גוי יעשו לרמות אותו. ירמה ורמה ירמה, יפסיד. ישים פה, ישים פה, בסוף השנה יגיד, שם פה מיליון, הלך לו מיליון, מסתכל לו בבנק, 0-0. הוא אפילו יכול להיות במינוס יהיה. אז מה כל השנה נראה כמו משהו תורה, כמו משהו גם? יש לי בבית יותר טוב. אני אוכל להם, קצת פרוסה קצת, יעלה לשקל ביום, 2 שקל, 10 שקל. בסוף השנה זה דבר, יש מה מלחמות, מכוניות, מלחמות. אז הבנתם איפה הולך הכסף, אז נותנים אדם נותן 10,000 שקל במעשר, ומזה דוגמה בשמיים בדקו ולא רק 2,000 שקל נקי שעבד, 8,000 שקל נותנים אותו לזה שגנבו ממנו. הבנתם איך זה עובד? זאת אומרת, אף אדם לא יודע כשגונבים ממנו גונבים, שילמו לו בחזרה דרך אחרת. ואדם שנותן מעשר, גם כן, יש עוד פירושים אחרים, נותן מעשר, הכסף הוא מתברך. שלא בכה בבית. אז בקיצור, הולך בדרך היו שלו באמת. גם זה דברים שאדם לא רואה אותם, וגם זה קשים. יש עוד דברים אחרים שנלמד אותם, גם כן, אדם עכשיו עושים לו דברים לא טובים. האדם הזה מפריע לו וזה מפריע לו, והוא אומר, תראה מה, מפריעים לי. עושים לי, איך הקדוש הוא לא מעניש אותם? למה לא מעניש אותם? שיעניש אותם. שיעניש אותם כמו עושים עם הבעיות. בור העולם, יש לו את הזמן שלו, ואת מה לעשות, כדי להניש או להניש, הוא קובע, אנחנו לא קובעים כלום, אתה יכול לקלל ממנה כמה שאתה רוצה. זה לא צדיק שמקלל, וצדיק לא מקלל. אין צדיק בעולם שמקלל. אם הוא מקלל, הוא לא צדיק. אם מקלל שזה של טורקיה יקבל סרטן וימות, זה בסדר, זה אין בעיה, כי הוא מפריע לעם ישראל. הוא צריך לדור רוח הקודש כדי לקלל. כדי לקבל אישור ממה לקלל, איך לקלל. אסור לקלל. אתה יכול לקלל כלב, תקלל אותו, מעזור לו משהו, לא עזור כלום. שהכלב ימות, אז מה? אז זה הרדואן, זה אמר עם ישראל ידו על הברכיים, הקדוש ברוך הוא ידו על הברכיים. אבל הקדוש ברוך הוא זבל לו פעם, לאט לאט. עכשיו עם אדם, עכשיו אתה מביא אקדח, יורד לו בראש, שנייה שאינו ומת, חס ושלום. אבל אדם שלא מחה, למה קורה לו? כל יום מת מחדש. כל שעה מת מחדש, כל רגע מת מחדש, כל רגע מת, מעריך לו את הימים, ממית אותו כל היום. והטלוויזיה, והבושות, והצלמים, והמשפחה, והעולם, כל היום מתבייש אותו, כל היום בושה מחדש. כל היום מתבייש, כל היום. מסתתר פה, מסתתר שם, בורח מפה. והמחלה בתוך הגוף לא תעזוב אותו. אז זה במקרה זה הוא. אבל יהודי שיש לו הפרעות כאלה של חולי או משהו, מתפעל לבורי עולם. אבא שבשמיים, אתה מביא את המחלה לעולם, אתה החליט אותי, אתה תרפא אותי. מה זה אתה תרפא אותי? אתה רבי טוב. תתפלל אליו מכל הלב, אבא שבשמיים, אני רוצה לחיות. יש לי אישה וילדים, משפחה, אני רוצה לחיות. בוא לעולם, פותח לך את הלב בשמיים, בודק את הלב הרוחני, בודק מה האמת שלך. האם אתה באמת רציני, רוצה לחיות כדי להיות בן אדם ולעשות תשובה והכל טוב, בבקשה. אם רואה שאתה סתם מדבר כי אתה מחדמות, אז הדרך, אתה בדרך הנכונה לא טובה. לפי המחשבות שלך. אז צריך, בן אדם להבין שיש מישהו בעולם מכוון את העולם. למרות שעם ישראל מוגן ושמור, הכי מוגן בעולם.
ומה שקורה בעולם כולו, שיטפונות והרגש, ויהודה מה פה, ועוד מצונה מפה, ויוצונה משם, ודברים קשים מאוד בעולם, כי כדור הארץ בעצמו עובר, גם הוא נמאס לו מכל הרוע, מכל השנאה, מכל התועבה שבעולם. כל האנשים היהודים שסוי המוניות של תועבות, שסוי אותם בימים היהודים שסוי בהם הסתבכו, בגלל יהודי אחד הוא נהיה דדבע. בגלל יהודי אחד האוניית ידבע, עכשיו האלה של האוניות בעולם ישמעו את זה, לא יותר יודעים לעלות. יהודי לך הביתה. ככה יהיה, ככה יהיה. כי אני יודע כבר, קראתנו את זה בעלון, כבר מישהו התקשר. עשיר גדול שיש לו את החברה, יש לו חברה כזו של אוניות כאלה. יהודים לעלות. ככה יהיה, מה אתם חושבים? מה, הקדוש הוא סתם עושה עבודה? בורא העולם עושה עבודה, מוכרים לאוניות, מה שבאונייה? יש בכלל צחייה שיש ביבשה, יש אוכל שיש גם ביבשה, אז מה יש באונייה לא בסדר? מה טוב יותר טוב? לא ראו, לא שמעו, יהיה כמו שיקור, כמו קורה, כמו שיקור, סחור, בסדר. אז בורא העולם אמר לי, כאלה מים להם תיאורים, אני אטביע את האוניות האלה, ואטביע אותם, אחד, שתיים, עשה ניסיון, שלישית נטבע, לא יעשה ניסיון, תראו עוד מעט. יעוצו לעלות הירח עם כל מיני שמיים, כל מיני חלליות של שטויות, יפיל להם אותם בדרך. לא יתן לחלליות לעלות, בשביל מה לעשות כסף מיליארדים על גבי מיליארדים. אז העולם הולך ונסגר מיום ליום לטובת עם ישראל. זה המצב שקיים בעולם ומשיך קדימה. אנחנו מדברים דיבור שמתאים לאנשים כרגע, בגלל שאנשים גם מפורים, אין להם את ההשפעה. הדיבור מתאים לאנשים ככה במצב של עכשיו. בפרשה שלנו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תספור את עם ישראל. בשביל מה למנות את עם ישראל? מה יש למנות אותם? הוא בשמיים לא יודע כמה יש לו אנשים. כמה שהוא יודעים על גיל 20, מה הוא לא? הוא לא יודע את הילודה, הוא לא יודע מכיר את הילודה. כל פעם שמונים את עם ישראל, הם מוגנים יותר, יש להם הגנה, נהיה שלימות. ואיך מונים אותם? הם מונים אותם? לא כל אחד לבד, אחד, שתיים, שלוש, לא. אסור. כי אתה מפריד אותם, אתה מגלה להסיט רחה כמה שיהודים, בני ישראל. אתה מוציא אותם מהשלימות. הסופרים כללית. איך כללית? אז היה משה רבנו... ולך ברכה אלוהית את כל עם ישראל, לקח כופר, מחצית השקל, שמו בארגז, דיברנו על זה פעם שעברה, גם שנה שעברה, שם בארגז, ואחרי שכולם שמו בארגז את כל הכסף, את כל המחצית השקל, את הכופר, אחר כך מברך את כל עם ישראל, סוגר עוד ברכה כללית, ואחר כך סופרים מה שיש בארגז, לא לחוץ, לא דחוף, לא עכשיו דחוף. מחר, מחתיים, עוד שעתיים, לא, סיטר האחרה, הוא לא יודע, הוא לא מבין מה קורה פה. הוא לא יודע שסופרים בכלל, כי הוא לא סופר. מה אתם עושים לישון? עייפים. אני לא אליך היום. הסיטר האחרה עכשיו, לא מנע משה הבן אחד אחד ככה ספר אותם, מושבטים, לקח מהם מחצית השקע, שם בארגז. אחר כך סופרים משהו בארגז, סיטר האחרה אומר, סופרים כמה יש כסף, כמה עשו כסף. הוא לא אומר כמה, זה סופרים כדי לדעת כמה יש בני ישראל, כמה יש אנשים גולגול. הוא אומר סופרים כי עשו נעסוק, כמה עשו מהם. תרומה, תרומה. אז בורא העולם עשה להם תרגיל לעשית רחם. עכשיו, כל מה שנתנו כופר מחצית השקל נתנו מהלב. כי הם רוצים לחיות פוחדים. יש מישהו נותן פדיון נפש בלי חשק, בלי רצון. פודד את הנפש שלו, כופר. בכיפור, כיפורים, נותנים כסף. זה חפר על הגוף האדם, אדם בכיפור למשל נותנים כופר, כיפורים, כפרות, מכל הלב, רק בכיפור, כיפור, שנה, פחדים שהכסף, מהלב נותנים את זה, זה משהו מדהים, רק בכיפור, גם פעלים כל הלב כל הכיפור, פעלים כל הלב, רק כיפור, זהו, אבל כיפור, ברוך השם, מחלנו, אחרי כיפור, איפה מחלנו? ברחוב אבו אחמד שני מלחמה, ממחילה למלחמה. לא כולם, לא כולם. השנה לא הייתה דבר כזה, ברוך השם עם ישראל מאוחדים הרבה. הקדוש ברוך הוא עושה בלגן בממשלת ישראל.
אומר להם של ישראל, לא יודעים לא יודעים מי יחליף את נתניהו, יחליף אותו, יחליף אותו, לא יודעים, אין להם, אין להם. זה לא בסדר, וזה לא בסדר, וזה לא בסדר, וזה לא... הכל מפה להם את כל הראש. אמר להם, הקדוש ברוך הוא אומר לממשלת ישראל, ממשלת ישראל, להיות מאוגדים, מאוחדים, בלי אינטרס, בלי לשון הרבה, בלי כלום, לפעול למען עם ישראל, בלב אחד, אף מדינה לא תיגע בנו. ולא לסמוך על אף מדינה בעולם, לא לשלט בשאננות. זה לממשלת ישראל. עכשיו, הארגז הזה נתנו כולם בשביל לשמור אותה מחצית השקל ופדיון הנפש, פדיון כופר. אז לוקחים את זה מהאנשים, כל מי נותן כופר מכל הלב. לא נותן קמצן מה ניתן, אבל אם זה לא יכול להציל אותך, זה ברחש בזה. מכל הלב. אדם עכשיו נותן משהו, לא מעשר, מעשר שנותן מהכסף, זה כואב להם הלב. מעשר, עושים ככה, איי. מעשה עם המשכורת, לא יכולים כואב. מה אני מקבל? 3,000, נותן 300, מה? 300 הזה נותן לך מיליון שקל ברכה בבית. לא יודעים אנשים. כל היום הקדוש עושה להם בית ספר. עכשיו נתנו, שמו, אבל הכסף שנתנו עם ישראל במחצית השקל בארגז, נתנו את זה מכל הלב. מאיזה צבאות שעבדו אז, מהמאמץ. גם שהביאו את זה במצרים, גם זה סברו להם על הכתפיים ואלים ארגזים, גם זה עבדו קשה 210 שנה, זה וזה, זה וזה, מהזיעה שלהם. נתנו את הכופר הזה. אז מה קורה בארגז? כל הברזלים האלה, החומר שנתנו, זה בחומר, הכל נהיה מקשה אחת. היו ביחד כולם, לא נדבקו, אבל נהיו, לא נהיו גוש אחד כמו מנורה, אבל נדבקו, נהיו צמודים זה לזה בתוך הארגז. וכל העניין הרוחני, הרוחני העניין, כל הלבבות והרוח של עם ישראל התחברו כולם בזכות הארגז. אז בורא העולם עשה, עבר כל הלבבות והנשמות של עם ישראל, כמו מעמד הר סיני ביחד, איחד אותם, איגד אותם. וגם הייתה ספירה, מניין, כשזופרים, אז מחזקים עוד את עם ישראל. מחזק את עם ישראל. בשמיים ובארץ, וככה עשה משה רבנו בבית הסיטרא אחרא. סיטרא אחרא הוא לא יודע, הוא לא יכול להיות עתיד. הוא רואה מה שעכשיו אתה עושה ככה, אחד, שתיים, סופר, הוא נדבק בזה. עכשיו פה הוא לא יודע מה עושים. שמו בארגז, הוא חושב שהוא בשביל המשכן, בשביל לסוף כסף, הוא לא יודע מה זה, אין לו נגיעה בזה. ככה ספר הקדוש ברוך הוא. זה נקרא סמוי מעין, ופה נעבור לסמוי מעין. כל אדם שנותן דוגמה, הבבא סאלי, דוגמה, הבבא סאלי, מספרים עליו שהיה, היה לו בבוק הערק, או לא יודע איך קוראים לזה במרוקאית, מחיה, והיה עוטף אותה עם מגבת, והיה מוזג לאנשים, והבבוק לא מתרוקן. למה זה היה מוסתר? גם הוא צדיק גדול, אבל גם זה היה מוסתר. כל השאלה לא תערה כמה שיש, הוא יודעו מה הוא קוראים. אז לא היה להם עניין מסתכל. אז אף אחד לא יודע שכאלה שבאים, חושבים שהבוק, רוקן כמה זה עשרה בבוקים כבר. הם לא יודעים, הוא לא מסתכל עליו כמה שם בבוקים. בבוק הזה עוטף אותו ומוזג. באים עוד גל ועוד גל ומוזג ומוזג ומוזג, לא יודע כמה שיש, לא נגמר. אם הוא היה מוריד את המחסן, את הכיסוי המגבת או משהו שעשה, היה נגמר הבקבוק, מתרוקן. אז זה הקדוש ברוך הוא דבר מוסתר שבו ברכה. הברכה היא כוח מייצר עדן די. בכנרת יש ברכה. זאת תגמר לעולם. תעלה, תראה, זה כל זה. זה הכנרת, זה מדידה לעם ישראל שתפללו לקדוש ברוך הוא. זה הכנרת. הכנרת יש במים, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, כתפללים אליו. כנרת מאבד את זיזון, עם ישראל לא בסדר. זה הבדיקה שעשה משה רבנו, השמיים מעידים. אז זה מה ששמוי מעין שואב וברכה. אדם עכשיו נותן מה זה, למה ששמוי מעין שואב וברכה? שאדם לא משתמש עכשיו אדם, עכשיו בן אדם יהודי מביא כסף ונותן בסתר איזה מקום. לנזקקים, לישיבה, לא משנה למי, נותן בסתר, הוא לא צריך לדעת, יודעים איזה שתיים, שלושה אנשים, זה לא בעיה.
לא מדובר על אדם שמשקיע, קונה ועושה, זה קונה, בפרוחנות, קונה, זה אין בעיה, זה לא העניין הזה. העניין שאדם נותן למעשר, שביא את המעשר שלו, או חצי במעשר, מביא את זה, או נותן את זה לא נשאר למה, אבל בסדר, לא מתגאה בזה. או נגיד משהו אחר, יש כאלה אנשים שבבית הכנסת בעולם, בעצם יש כמה מקומות שבבית הכנסת, לא כולם, ומוכרים עליות, כל מיני דברים בחגים, אז מפרסמים על זה ב-1,000 שקלים, 2,000, 10,000, 100,000 שקל, 50, 30, כל אחד, כל אחד. אז כל הכסף הזה שתרם אותו האיש הזה שם, 30, 20, 10, הלך עליו הברכה, אין כלום, הוא יעלה לה לעלייה של התורה. אבל הכסף שנתן, זה, בגלל שהוא שותף איתו, עשית רעה, שותף איתו, יש בעיה. אז מה לעשות, זה בתכנס ככה, צריך הגבי, למצוא איזה פתרון דרך אחרת, בסתר יותר, אם יש דבר כזה. לא יודע אם יש דבר כזה. אבל זה העניין של זה שהאדם באותו זמן שהוא מתגאה בכסף 1,000 שקלים או 2,000 שקלים, מתחרה עם אנשים. לא משנה מה הסיפור, לא משנה, לא מפרט יותר מדי, אבל צריך אדם להיות בענבה העניין של שנותן תרומה או מעשר שנותן בסתר. כשזה בסתר, הקדוש ברוך הוא שותף איתו. כשזה לא בסתר, סתר אחר שותף איתו. כשהוא לא נותן בסתר, מה אומר, אני אביא את הכסף הזה, אני עבדתי על זה, אני גנחתי את זה, אני סידרתי את זה, אני הוא הכל. והקדוש ברוך הוא בצד. כאילו מה, הקדוש אומר לו, מה, אתה לא ממני, מה, אני לא בשבילי, אני ואתה אמרנו ביחד. מה, אתה עובד לבד? עוד שבת עד שאתה תהיה בלי כסף. אז הקדוש ברוך הוא, כשאתה יהודי נותן בסתר, מה זה בסתר? זה לא רק הוא עודה לך בנק, הוא עודה לך אדם בעצמו מתחת לדלת, או שדרך מישהו אחר בסתר, או שלא יגלו אותו, או ש... לא, דרך כלשהי, לא? כמה שפחות ידעו אנשים, בקיצור. אז הכסף הזה מבורך, אז היהודי הזה נותן את הכסף הזה, הקדוש ברוך הוא יודע שהכסף נתן לכבוד הקדוש ברוך הוא ולכבוד שמיים, לכבוד בעם ישראל בשקט. אבל הוא מפרסם, אז כאילו הוא הכסף הזה של, הוא לא שותף הקדוש ברוך הוא איתו. מי נכנס לו כשיש גאווה? סתרה נכנס. כשסתרה נכנס, אין ואקום להיות. דוגמה בבית, אין שלום בית. ישרי בבית, השכנה עוזבת, סתרה נכנס. מזוזות זה למשהו אחר. אדם מביא, אדם שהוא כועס בבית, המזוזות לא מגינות על כעס, שנבין. המזוזות בבית לא מגינים לא על כעס, לא על התפרצויות, לא על רוגז, לא על שקרים, לא כלום. המזוזה מגינה ממזיקים שלא יבוא לבית, שלא יפריע לבית, זה מזוזות. שלא יהיה אסונות, שלא יהיו דברים קשים. אבל אם אדם שמריבה בבית, השכינה עוזבת, ויסית רעה נכנס לבית. בלי בעיות, בלי במהירות, הם לא רבים ביניהם. אין ריב בין השכינה לסיתרה. כי התארה והתומה שלכם הקדוש ברוך הוא שולט בכולם. הקדוש ברוך הוא שולט בכל הבעלי חיים בעולם. הקדוש ברוך הוא שולט בכל הכוכבים, בכל העולמות של העולמות של העולמות, הכל שולט. הכל שייך לו. אבל בורא העולם רוצה מנעת את הכדור הארץ, הכדור הזה מספיק. לא יהיה עוד שנאה ורוע, לא יהיה גאווה, לא יהיה שקרנים, לא יהיה נואפים, לא יהיה תועבות. לא יהיו זימות, הוא מפרק את מוסד, מספיק, די, הוא לא יכול, אבל מספיק. מספיק, די, הגזמתם יותר מדי. זהו, מפרק. יהיו מקומות בעולם שיגמרו ערים וכפרים יעלמו מתחת למים. וסופות מכל הכיוונים, ורוחות וגשמים, וחום פה, וקור פה, וקור שם, ובלבול עם מטוסים, והאוניות, ובלגן, בלבנים, עשו קצת שיתוי, בבלו קצת. בואו עולים מכל הכיוונים העובד. להגיד העולם כולו, אני, הקדוש ברוך הוא פה. זה מה יהיה בסוף, לא הרבה זמן, זה לא, כל אחד יגיד, זה לא בדור שלי, בינתיים, תן לי כמו עד 100 שנה שלי את החיים שלי, אני אעשה מה שאני אעשה והכל יהיה טוב. לא, לא, הדור הזה זכאי לחיות, לא למות לעולם. אמן. הדור הזה זכאי וזכאי וזכאי, רק הוא רוצה בורא עולם שתקום את המידות שלהם. שיבוא זה את זה. ושחס ושלום, אדם שפוגעים בו עושים לו משהו רע, שלא יגיד השם ישלם לו, רק אומר השם ישלם לו, ואתם לו את הספרים של זה שאמר זה השם ישלם לו, כמה קטגים אומרים, תראה הקדוש ברוך הוא מסכן זה מעשו לו, תראה מה שתשלם להם, תראה, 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 תראה,
תחזור לו, תחזור לו. פותחים, זה שם העיר. השם ישן מלך, פותחים, לא זה שפגע בו, מי שעשה משהו, לא בזה. זה שאמר את זה. פותחים את הספרים, או, כמה מגיע לו, מגיע לו. יותר גרוע, פטיש בראש גם מגיע לו. זה כלום מה שקיבל. אומר, השם מגיע לו. בשמיים בודקים אותו לספרים, פתוח, פתוח, אתה מעשה כל החיים. זה לא הבורא העולם עושה, זה הם מקטרגים. למה הם מקטרגים? הולכים לקדוש ברוך הוא ומקטרגים. אבא שבשמיים. תראה איזה, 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 איזה בן אדם לא בסדר. תראה איך הוא פגע ביהודי הזה, מסכן הזה. פגע בו, כן. מי פגע? בזה? פתח את הספרים שפגעו בו. לא, פותחים רואים שמגיע לו פי מאה מה שמפגעו בו. אז אדם אף פעם לא ייתן להגיד שישלם, יבוא הזמן שלו, ויחזר לו, ויתנו לו, וישלם, אסור להגיד כלום. אדם עשו לו רע, תודה רבה, קדוש ברוך. למה עשו לו רע? אולי הוא צדיק צריך לסבול של עם ישראל? אולי עשה עוונות כל החיים צריך לשלם אותם? בוא נתקן אותו. אולי פגע בהרבה אנשים דרך שקרים ורמאות ורחילות ונוכלות ורמאות ושנולה כל היום. פוגעים בו שיסתום את הפה שלו פעם עד תמיד. יודע איך עובד בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עובד נקי וסודר. כמו שעשו למרמר, גם עשו להתלונן ועשו להגיד אגב אחד כלום. אז יש אנשים, יש כאלה, אנשים עושים ככה ועושים ככה ועושים ככה. השם יעניש אותם, השם יחזיר להם, השם יתקן אותם, השם זה. השם יודע מה לעשות הכל. אין אדם בעולם הזה עשה משהו רע למישהו ויאמור לו בשמיים, יחאו לו כפיים את הזכאי. גם זה שעשה רע לאותו בן אדם היה צריך לתקן את התיקון שלו גם כן. בורא העולם עובד בעולם הזה, הכל תיקון, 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 כל הם מתקנים. זה מתקן וזה מתקן, זה מתקן ומתקן. ואם הקדוש ברוך הוא עושה משהו למישהו, הוא יקבל את זה באהבה וישתוק. שלא ידבר כלום. נכון, עשו לפגוע בני אדם, המעליף בני חברו ברבים, בעיה קשה מאוד, אלא חלק כולם הבא, והוא נקרא רשע, והוא נקרא, והשם ישמעו, נכון. אבל אם זה קרם, אם זה בפרסיה, זה לא טוב. בינו לבינו, זה בסדר גמור. אז אנשים, מי מתגונן, עשית רחב בגוף, מתגונן, נלחם עם אותו בן אדם. אדם, יש היו הרבה רבנים בעולם שפגעו בהם הרבה, כמו דוד המלך, פגעו בהם קשות. אמרו ככה, השם רוצה. קבל הכל באהבה והלך, לא מרמר, לא אמר השם רוצה ובכה כל היום. תודה רבה לך, הקדוש ברוך. שתק. תיקן את עצמו, תיקן את עם ישראל, לא משנה צדיק, אז הוא תיקן את עם ישראל, אז הוא כל מיני דברים שקורים. אז אדם אף פעם לא ייתן מחשבון למקטרגים, תראה מה עשה לי, מה, ועוד נוסע, ועוד עשיר, תראה, עוד קונה, מכוניות, עוד מתעשר. בורא העולם מעשיר ומוריש, מעלה ומוריד, מרים ומשפיל, אבל בזמן שלו שהוא רוצה, הוא לא בזמן שלך. אמרנו, בן אדם שחז ושלום במקום יכול לעזוב את העולם שנייה, יש כאלה שנים רבות, חולים וחולים וחולים וחולים, עד 120, עד שהם מוצאים את כל מה שעשו בעולם רע. בשביל מה לעשות רע? מה רע? מה טוב? למה לא טוב להיות טוב? למה לא בוקר טוב מכל הלב? למה שלום השלומכם? למה לא לעזור זה לזה? למה לא לאהוב זה את זה? אבל הוא רע, תראה גם אנשים מהם, אז נעשה להם רע גם כן. תעזוב אותך, אתה תעשה טוב. אפילו בתי משפט, הקדוש הוא קובע. מה זה עסקת טיעון? עסקת טיעון שבן אדם חטאתי, טעיתי, פשעתי מכל הלב, בורא העולם עוזר לו. לא עושים את זה, כנס בפנים. מה אתה מעדיף? להתבייש מכל העולם ולרצות זכאי ללכת הביתה? או מעדיף לא להודות ולהיכנס לבית סוהר? מעדיף. הגאווה יותר טוב, היצרה יותר טוב, איך עם היצרה? ככה עובד העולם. ובזה אנחנו נסיים. שזה תהליכים שבורא עולם בשמיים, לא תהליכים שלנו פה. אדם עושה כל דבר עכשיו עכשיו. הקדוש ברוך הוא עושה את הזמן שלו, לכל אחד מה שמגיע לו.
עוד תיקון פה, עוד לעשות משהו פה, עוד יתייסר פה, עוד יעשה משהו פה, עוד יבקל היעוד, עוד יתפלל אל היעוד, כמו שהיה בזמן של האמן, בזמנו של האמן, אחשוורוש ואסתר, אסתר המלכה, וכל אותו תקופה שהייתה, שהעם ישראל עשו לחלות לו באותו יום, כל בני ישראל לחלות לו בכל העולם באותו יום. כי הם, בעולם הביא אותם למצב כזה שיאמינו בו. כמו שהיה ביציאת מצרים מול ים סוף, פרעה קירב את עם ישראל לקדוש, לאבינו שבשמיים. אז זה אותו זמן, אותו תקופה, הייתה רואה אותו דבר. אנשים הלכו לכל מיני כיוונים, אז בא דרך המן, שרוצה להשמיד את כל עם ישראל, והקדוש הוא הפך את הכל דרך זה, שאסתר המלכה צמו, יהודים צמו, צמו כולם ביחד, ודרך הצום הזה התחברו לקדוש ברוך הוא, ועשה להם נס לחיים עד אין סוף. אז בכל פורים יש ניסים ונהפוכו לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא לא נס אחד, נס פרטי ונס כללי לכל עם ישראל. ליד דעת סבלנות, תהליכי שמיים לא כמו פה. פורים זה לא יום אחד ימיים, זה בורר מפה יכול לקחת כל השנה גם. אנחנו בני אדם עושים עכשיו, כל דבר עכשיו. רגע, מה קרה? סמוך על הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה בורא עולם, אתה עושה הכל טוב. מה הבעיה? מה הלחץ הזה? מה עושה הכל טוב? אתה עושה השתדלות. לקום להתפעל בבוקר, מניינים, מנחה ערבית שחרית, כבר עדים לתורה, לך ביושר, תקן את המידות שלך, תהיה בן אדם טוב, תעשה רק טוב, תהיה מוגן משמור. צריך לחסוך זמן, תעשית הרבה זמן בחיים. אל תחסוך זמנים. חוסך זמן, יפסיד הרבה זמן ארוך בחיים. הממהר מצטער מהפזיזות, זה מהיצר הרע. אז יש להיות נורמלי, לא עצלן ולא אפתי ולא השתדלות ויושר ואמת. וכן לעשות את דיברות והכל יהיה טוב. ועם ישראל צריך הרבה תפילות שכל הרבנים בארץ ישראל וכל הראשי קהילות יעשו תפילות גדולות בעם ישראל. בעם ישראל. וכל הקהילות בחוץ לארץ, הרבנים, היהודים, כל השאר הקהילות בחוץ לארץ, שיקפלו את הבית הכנסת שלהם, את הספרים, ויבואו לארץ ישראל הקדושה דחוף, דחוף, דחוף. חבל להם שאוהבים הכסף, וחבל להם שיושבים על אדמה טמאה. בורא עולם לא הולך להקים מדינת ישראל בהודו ולא בסין, ולא באף מדינה אחרת. בורא עולם מקים, יש מדינת ישראל לארץ הקודש. יבואו היהודים לפה, ויבואו כולם לפה, עכשיו יבואו להם כסף ויהיה להם כבוד, עוד בזמן מסוים יבואו בלי כלום, יזרקו אותם. הפצצות, החומר נפץ שעשו, שאנטישמיות היהודים בעולם תגבר יותר גרוע מיום ליום. החוק לא יעצור את זה, החוק לא יצליח, החוק גם הוא יהיה החוק עם איתם ביחד. גם החוק לא יעצור את היהודים. היהודים בכל מקום שמצאים מקנים מהם, שונאים אותם, בגלל שמקנים מהם. העולם בלי יהודים לא יכול להיות צדקה. בורא העולם אומר להם ליהודים בעולם לבוא לארץ ישראל הקדושה, נמלא את הנגב, את הצפון ואת שומרון, יהיה עבודה לכולם, מה תדאגו? מדינת ישראל זה ארץ הצבי, היא תגדל עד בלי די. בורא העולם מתחנן ליהודים בחוץ לארץ לבוא לישראל. אל תהיו בשאננות, אל תהיו בתרדמת, תתעוררו. כשהפחד יבוא אליכם לבתים, אתם תזעקו ולא יהיה מי שיציל אתכם. יהיה שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, אשר יתברך אבותינו הקדושים והטהורים. אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, לוי ושם. וברך וישמור ונצור ויעזוב ורומם ויגדל ויצליח, נתן על הכבוד כל עם ישראל, שהוא באחדות, אבל ביניהם שלום ביניהם. בכל חיילי צה"ל, יש להם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, יסור לשלום, יחזור לשלום, ומוגנים ושמורים. אמן. בכל מה שעשו יצליחו. אמן. בכל הקהל הקדוש הזה, במשותיהם, בבעליהם, בילדיהם, בהוריהם, בנכדיהם, בניניהם, בכל השאליים, שלהם רפואה שלמה, בריאות טובה, פרנסה טובה, חיים טובים, שלום בית, נחת מהילדים, פרנסה בשפע, והצלחה בכל. אמן. והפורים הזה יתהפך לטובת עם ישראל, שיהיה ניסים גדולים. אמן. שיהפוך הכל לטובת עם ישראל. אמן. ושהאמריקאים יתעסקו עם האיראנים, ויתנו לישראל לנוח. יברכך, יגאולה ברחמים, מתגלה מלך המשיח והם גדולים. בזמן הזה. יברכך, אדוני ושמירך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישמרך שלום, ישמרו את שמי על בני ישראל, בניו עליכם. אמן.
אדונו זה עמו אתן, אדונו שלום. אמן. Oh, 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 oh